אם מישהו יש שאלות, אני אשמח לענות. יש שאלה אלי. זה עניין של הנושא הזה של השקטי, האנרגיה הזאת של השקטי, שאתה נותן אותה ואנחנו אמורים למשוך אותה אלינו. והשאלה שלי היא, איך זה בדיוק קורה? מה אנחנו אמורים לעשות מהצד שלנו? כן, האנרגיה הרוחנית, השקטי, זאת אנרגיה שהיא למעשה התנאי לגדילה הרוחנית שלנו, להתפתחות התודעה, להתפתחות הרוחנית, זה היכולת שלנו לספוג לתוכנו אנרגיה. זה כמו בפרפרזה על מה שקורה בעולם הפיזי, זה כמו האור של השמש, כן? בלי זה שום דבר לא יכול לצמוח, לא יכול לגדול. ולמעשה יש אנרגיה רוחנית, יש שקטי מסביבנו כל הזמן, כשהמערכת הפנימית שלנו, שהיא זאת שצריכה לקבל אותה ולהזרים אותה בתוכנו, אותה מערכת עיכול נפשית, היא לא מספיק חזקה. התפקיד של המורה זה בסך הכל להעביר אנרגיה בצורה שהיא יותר, הייתי אומר, יותר אכילה, כן? כלומר, שאנשים שמשתתפים בשיעור יוכלו לקבל אותה. עכשיו, כל מה שצריך לעשות כדי לקבל אנרגיה רוחנית, זה להיות פתוח ולהיות שקט. הרי שהלב פתוח והראש שקט ואנחנו ממוקדים במרכז שמתחת לטבור, אנרגיה מתחילה להיכנס לתוכנו. העניין הוא שתי הבקשות האלה, או שני התנאים האלה של להיות פתוח ולהיות שקט, זה דורש הרבה מאוד עבודה, זה דורש הרבה חוזק פנימי כדי לעשות את זה, מכיוון שמה שיש בתוכנו במצב רגיל זה מין כאוס כזה של כל הזמן, העולם הרגשי שלנו סוער כל הזמן, המחשבות שלנו כל הזמן מתרוצצות, ולכן אנחנו לא מצליחים לקבל שקטי, לקבל אנרגיה רוחנית. מה שאנחנו עושים בשיעור המדיטציה, אנחנו מתרגלים להיות במצב הזה שבו אנחנו יכולים לקבל אנרגיה, ויחד עם האנרגיה היותר חזקה, יותר, הייתי אומר, שאנחנו יכולים לקבל אותה, שעוברת דרך המורה או המורה, השילוב הזה מאפשר לאותה מערכת פנימית לאט לאט להתחזק. אז בסך הכל מה שצריך לעשות זה פשוט לפתוח את הלב, ואז להתמקד מתחת לטבור ולהשתדל להישאר שקט וממוקד. כן? וכל פעם שזה בורח, לחזור עוד פעם לתרגיל הנשימה ושוב לנסות לעשות את זה. וככל שתוכל להיות יותר שקט במהלך השיעור, יותר ממוקד ויותר פתוח, תוכל לספוג יותר אנרגיה. עם הזמן אתה מתחיל לראות את האותות של זה, כן? את האפקט של זה גם בחיי היומיום. ובסופו של דבר צריך לזכור שאת היכולת הזאת לקבל אנרגיה אנחנו צריכים להעביר גם ליומיום שלנו, על מנת שנוכל להתמודד עם הקרמה שלנו, עם כל מה שהחיים מביאים לנו, כל אותן סיטואציות ומערכות יחסים, אנשים ונסיבות שהחיים מזמנים לנו, זה בסך הכל שיקוף, כן, של הדברים שאנחנו צריכים לעבור כדי לגדול. ושוב, הדרך לעשות את זה, לקחת מתוך הסיטואציות האלה אנרגיה, זה שוב להיות פתוח ולהיות שקט ולהיות ממוקד. ושוב, זה אומנם מאוד מאוד פשוט, אבל מאוד קשה ליישום, כי זה דורש הרבה מאוד חוזק פנימי. החוזק הפנימי הזה אנחנו רוכשים לאט לאט בשיעורי המדיטציה. כך שבסך הכל זה, אלה הם דברים מאוד פשוטים, אבל הם לא קשים, הם לא קלים לביצוע, כן? הם דורשים הרבה מודעות והרבה עבודה והרבה התמדה, עד שאנחנו לאט לאט מתחזקים מספיק כדי לעשות את זה. תודה, יש לי עוד שאלה, אם אפשר. בבקשה, בבקשה. אוקיי. אני שם לב שהיכולת שלי לקלוט אנרגיה?
אני רואה שזה גדל, זאת אומרת, אני עושה פעמים את עצמי הרבה פעמים במצב כזה שמרגיש כמו איזה ספוק כזה שסופח, זה לא בכזה מאמץ, זאת אומרת, התרגיל של הנשימה הוא תרגיל שהוא מבחינתי הוא מאמץ, ואני שואל את עצמי אם הוא הדבר הנכון, או אם אני יכול לקחת אוויר, אם אני יכול לקחת האנרגיה הזאת, אז ואני לא צריך לעשות את התרגילים של הנשימה הזאת. אני כן עושה אותו כי מבחינתי הוא כמו חדר כושר, הוא ממש מאמץ אותי. אז אני כן עושה אותו כבר היום. תזכור, התרגיל הנשימה הוא בסך הכל כלי בשביל להשיג את הדבר הזה. אם אתה בא לשיעור ואתה מרגיש שאתה פתוח ואתה לוקח נשימה ואתה מרגיש שאתה ממוקד ואתה יכול לספוג אנרגיה, אתה לא חייב לעשות את תרגיל הנשימה, אתה יכול פשוט להתמקד מתחת לטבור ולספוג אנרגיה. אם לעומת זאת אתה בא ביום אחר ואתה מרגיש שאתה מתקשה להתרכז ושהמחשבות מתרוצצות ואתה מרגיש את האזור הזה של בית חזה מחובץ, אז תעשה את תרגיל הנשימה יותר פעמים, אתה מבין? יש שיעורים שבהם אתה יכול לעשות את תרגיל הנשימה פעם אחת, ואתה כבר יכול להתחיל לספוג אנרגיה. הדבר הנוסף זה שתרגיל הנשימה יכול להחזיר אותנו לכאן ועכשיו, כל פעם שהמחשבות בורחות. אבל אם אתה יכול לשבת במשך רוב מהשיעור והמחשבות לא בורחות, ואתה יכול להיות ממוקד, צריך לזכור שאנחנו מקבלים אנרגיה כשאנחנו ממוקדים, כשהראש שלנו שקט. ברגע שהראש מתחיל להתבדר, אז אנחנו כבר באיזשהו עולם אחר של פנטזיה, כן? בחלק מהמאיה, מהשליה. אבל לשאלתך, לא חייבים לעשות כל הזמן את תרגיל הנשימה. אתה לומד את עצמך, אתה מבין? כלומר, אתה לומד מתי אתה צריך לעשות אותו יותר, ומתי אתה יכול לעשות אותו פחות. זה לא ריטואל, אתה מבין? שאתה צריך כל כמה דקות לעשות אותו. אלא אתה לאט לאט, לומד, אתה מתחיל לחוש מתי אתה צריך לעשות אותו יותר, ומתי אתה יכול לעשות אותו פחות. אם אתה באמת יכול לשבת במשך כל השיעור, להיות ממוקד ולספור אנרגיה, אז אתה לא זקוק לתרגיל הנשימה באותו שיעור. יכול להיות ששיעור אחרי זה אתה כן תזדקק לו. אתה מבין? כן. תודה. בבקשה. האם לעוד מישהו יש שאלות? אוקיי, אז אם אין שאלות, אז תודה לכולם, ונתראה.